באתי לרחוב קצפת! קצפת, למה אלוהים? למה? למה? היית לוקח אותי? למה? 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 כל הקרובים רבותיי, דווקא בימים האלה, פרשת שמיני, שמדברת על מאכלות אסורות, עוזרי ועוזר בא להבין אותנו להיזהר ממאכלות אסורות. אושר דרי, אבת היקרה, האהובה שלי, אני לא מאמין שאנחנו נפרדים היום עם אושר דרי פגש את העולם. זה לא הצליח לקרות לך, זה לא הצליח לקרות לך. אבל יום הלבינו תביא בטלפון, תעקבי, ואני תעקבי לך. אושר, חיים שלי, כמה רציתי שיזכרים את התקופה שלה, ואתה, אתה, אתה, אתה. אני לא יודע אותה, אני לא יודע כל יום, אני לא יודע מי לספר. אני אומר שמה ישראל, אני פעם אחרונה אומר זה יעזור, אולי זה יעזור, אני מתאמין אליכם כולם, תסתכלו חזק, אני חזק, כולם, כל מי שפה, יעבה את כולכם, את הליכת, אני מתחנן, תעזרו לי, ביחד כולם. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד! בראשי אני כל כך אוהב אותך, אני לא אוהב אותך, תגיעי לגבי, תשמרי עלינו, תראי כמה אנשים, מה הוא לא אוהב אותם? תופי גורשי, בבקשה החיים שלי, בבקשה. קומי, בבקשה, קומי. אושר שלנו, ושמחתם מהדושר, נשארתי נכון? לא במקרה שלך, אבל מי שהכיר אותך ידע שלכל מקום שאת מגיעה יש אושר, יש חוק ושמחה. אותם כולם חשבו חברת ילדות, כי זה לא ספק חלק נכבד מהפזל של כולנו. אושר שלשום היה יום הזיכרון, מיד אחרי זה יום העצמאות, אבל לנו זה תמיד יישאר על יום זיכרון, היום פה הלכת לשחוט את כולנו.